Was? Wer ist mir? Wer ist mir? Wie kommt die Polizei zu dir? Was war die Frage? Sie fehlen Schreine. Gibt es nicht um? Sie sind gegangen, Massern. What are you doing? Bin Gäste. I'm sorry. איפה הוא? שוטרים בדרך, תפסו אותו, גונב כסף, כמעט עשו לו לינץ'. איפה הוא חוזה? פאר? אבא, אתה לא מבין כלום. לא מבין עברית, לא מבין אנגלית. לא מבין את חוזה. אתה לא יודע מה רוצים ממך. אבא, זה לא יעזור עכשיו. תתי, אומר קרצ'פנדיין. אבא, תקשיב לי. זאת ההזדמנות האחרונה שלך. תגיד להם שזאת הייתה טעות, שלא ידעת, והכל יהיה בסדר. אבא, תקשיב לי עכשיו! נהי! יצ! איך זה חצות צומיר! שבת שלום, מצטרים על הפרעה. יש לנו דיווח שיש פה עובד זר, מי פה בעל הבית? שבת שלום לכם. שולם עליכם, מלאכי השרת. פה אין אף אחד. אכפת לך שנבדוק? בבקשה. תעשינו אותי, זה מה שמתפתח בשטח. מי נמצא בשירותים? נשמע, הוא נדם מבוגר. זה בסדר, נראה לי. יוסל'ה סדוטן, מעניין לי.